שלום תלמידים, הסתברות היא ענף במתמטיקה שעוזר לנו לחשב סיכויים. אז בואו נחזור על מושגים שלמדנו. מרחב מדגם זה קבוצת כל התוצאות האפשריות. מאורע קבוצה של תוצאות רצויות. והסתברות מהמילה probability היא היחס בין גודל קבוצת המאורעות לגודל מרחב המדגם. בואו נראה דוגמה. למשל בהטלת קובייה מרחב המדגם שלנו זה כל המספרים מ-1 עד 6. למה? כי יש לנו 6 פאות בקובייה ולכן גודל מרחב הוא 6. מאורע זה למשל איזושהי, פה בדוגמה זה לקבל את כל התוצאות הזוגיות. הטלת קובייה פעם אחת, אז נחשב הסתברויות. ההסתברות לקבל תוצאה 2 היא שישית, בגלל שגודל המאורע זה 1 וגודל קבוצת המדגם, מרחב המדגם הוא 6, ולכן ההסתברות היא כזאת. הסתברות לקבל תוצאות זוגיות היא חצי, זה אומר שאם נטיל קובייה 10 פעמים, אז מתוכם 5 פעמים לפחות נקבל תוצאות זוגיות. הסתברות לקבל תוצאה חיובית היא תמיד 1, כי כל הפאות של הקובייה מספרים חיוביים, גדולים מ-0, והסתברות לקבל תוצאה 7 היא 0, כי אין לנו אף פאה שמספר 7 מופיע עליה. אז אנחנו יכולים להגיד שההסתברות זה היחס בין גודל המאורע חלקי גודל מרחב המדגם. ובואו נראה מה זה מאורע משלים. מאורע משלים לפי הגדרה זה המאורע הנגדי למאורע נתון. למשל כאשר אנחנו מטילים קובייה ורוצים לקבל את התוצאה 3, 5, אז הנגדי של המאורע הזה זה יהיה לקבל את כל המספרים האחרים בלי 3, 5. עוד דוגמה, למשל הסתברות למאורע לא לקבל מספר 3 שווה להסתברות של המאורע שהתקבל 1 פחות לקבל 3. ככה רושמים את זה בכתיב מתמטי. ההסתברות למאורע זה למעשה 1 פחות ההסתברות למאורע המשלים. והנה שאלה למחשבה, מה הסיכוי לקבל לפחות פעם אחת 6 בהטלת 2 קוביות? אני אשמח מחר לשמוע מכם תשובות. להתראות.